נציב יום לעילוי נשמת מרדכי בן סלם וג'ימה, מנוחתו עדן. אני הייתי במצרים, פרק י', ואנחנו מגיעים למכת צפרדע. אני צריך נופש, זעק עבדול כרים, חייב לנוח מהמראות הנוראים שחוויתי, לשכוח מכישוף המים הנורא. אני לא יודע אם אני אשתקם מהזוועה הזו. לא יום אחד סבלו המצרים מהדם, לא יומיים, 7 ימים ארך הסיוט הנורא הזה. השאיר את חותמו על מצרים כולה. מלבד הסכומים העצומים ששילמו ליהודים עבור אספקת מים, נפגעה כלכלת מצרים באופן חמור. העמוד המרכזי בכלכלה היה דגת היאור. הכל הוכחד. עד שהיאור ישתקם ויחזור להשריץ דגים, מי יודע כמה. השדות יבשו, עצי הפרי צומקו, הדשא המורי קציב, נעלמו הפרחים, רק עצי דקל תמירים נותרו. נו, נאנח עבדול. כעת יש לשקם את הכל בחזרה. מוניוס חשב שיוכל להכניע אותנו על ידי הכישופים שלו. מוניוס זה משה רבנו. מעניין היכן רכש השכלתו הגבוהה בכישופים. הוא הצליח יותר מחרטומי מצרים הנודעים בכל העולם, אבל הוא לא יוכל לנו. כזו עזה ומפגין לבקש שחרור עבדינו היהודים, רכושנו החוקים מאז ומעולם. לפתע הבחין באוהליאב מאזין לדבריו. אוהליאב, מה אתה אומר על מוניוס שלכם? סלח לי עבדול, יש לך 2 טעויות. להזכירכם, אוהליאב ילד בן 6. דבר ראשון, אנחנו לא עבדיך החוקיים. דבר שני, משה רבנו לא עושה כישופים, רק את רצון האלוקים האמיתי והיחיד. ועכשיו הוא רק התחיל להראות לכם את כוחו, והוא ימשיך עד שתודו על זה בפה מלא. חיסול, ערעור, זה רק התחלה, ערעור ראשון, אחר כך אנחנו נראה מה יהיה. עבדול חיפש את המגלב, אך אוהליאב כבר הקדים להסתלק משם. 3 שבועות הסתובב עבדול כרים סהרורי, לא יודע במה להתחיל, איך יחזיר את התוהו ובוהו בבית למה שהיה. בסופו של דבר קיבל החלטה, קודם כל אשקם את הגינה היפה. מחר עם שחר העיר את עבדי היהודי, ואלץ אותם לטפל בגן היפה, להחזירו כראשונה. אחר כך אטפל בתעלות ההשקיה ובבריכות המים. אוי לא ליהודי שהתרשל בעבודה. ככה ניחם את עצמו עבדול והלך לישון. עם שחר הוא קם לקול מוזר. בהתחלה נשמע מקהלה ערבה. אולי פרעה שלח נגנים לפצות אותו על עוגמת הנפש ומכת הדם. מה זה? תזמורת מלכותית בכבודה ועצמה. איזה כבוד. מאזין לקולות בריכוז. קולות המקהלה הלכו וקרבו והתגברו מרגע לרגע. אך לא, זה לא ניגון ערב. זה קולות צרודים מרגיזים. מי מעז להשמיע קולות כאלה עם שחר? נכנס כעוס, זעמו גבר. למי הוא חושב להפריע? חצוף שארגן את זה. לעבדול עזיז כרים אל-רחמן, מהיושבים ראשונה בחרטומי המלכות? לא די כל הספר שעבר עליי, עוד מישהו מעז להפריע לי את המנוחה בלילה? אני אתפוס את המפריעים האלה ואני אכלה בהם את חרון הפי. בניטור עז קפץ מן המיטה,
בתר אחרי העלה הכבדה, אני אשבור לו את הראש. בחמת זעם ניגש לדלת, פתח סדק קטן, השפן, החצוף הראשון, בניטור עליז חמק ונכנס מבעד לרגליו. החצוף הראשון ניטר בקפץ, בניטור עליז מבעד לרגליו. עבדול נבהל בתחילה התעשת. הצפרדע הזאת שלם על כך ביוקר. נעל את הדלת, נעמד מולה, הניף את העלה ועמד את המרחק, ובזינוק התנפל על היצור המרגיז. אבל היא הייתה זריזה ממנו. בניטור קליל, בום, קפצה הצידה. עבדול נחבט בקרקע מרוצפת, קם מתנשף. היה לא תהיה צפרדע עזת פנים שכזאת, רץ אחריה סביב השולחן במעגלים מעייפים. אחרי שהקיפה את השולחן 5 פעמים, נכנסה בין 2 קירות צרים. מכאן היא לא תצא בחיים. ברגליים פסוקות נעמד מולה, העלה הכבדה מונפת גבוה, בהנאה אכזרית הנחית על גב הצפרדע בכל כוחו, מצפה לשמוע אותה מתנפצת. מזווית עינו בנתזים רבים שניתזו ממנה מחמת המכה. הבעת קורת רוח הופיעה על פניו, זהו, היא מתפרקת. אך לא, הצפרדע עמדה שם אדישה לחלוטין, מסתכלת עליו בעיניים שלבות, ממשיכה בקרקור מרגיז כי קוראת עליו תגר. משום מה הגוף נראה שלם. הוא נפנה לבחון את הנתזים וחשכו עיניו. לא חלקי צפרדע היו שם. 100 צפרדעונים קטנים נתיזו מגופה ופצחו בקרקור משלהם וחוללו בדירה מחול עליז. בחרון אף גובר היכה בצפרדע שוב ושוב מכות מוות, אבל כל פעם ניתזו מגופה 600 צפרדעים נוספים. איי, לפחות שתמותי את, זעק בהמים. אבל היא לא התרשמה מהאיומים, ונועצת בו עיניים צפרדעיות בשלוות נפש. ממש אימה להוציא אותו מדעתו. עבדול כרים נעל את הבית היטב והזהיר את כל באי ביתו לא לפתוח את הדלתות, אטם את החריצים בקירות. מספיק 100 הצפרדעים שכבר נמצאות שם. והוא חשב איך יתגבר עליהם. טוב שרצפת הבית עשויה שהאיש עבה, לפחות כאן אני בטוח, חשב בסיפור. לפיכך השתומם, כי עוד ועוד צפרדעים מתאזרחות בביתו, והוא מחפש מאיפה מקור הכניסה. לחרדתו גילה במהירות מקור הדליפה בלתי פוסקת. הרצפה, רצפת השיש המיוחדת, שעשרות עבדים יהודים עמלו להתקין אותה, נבקעו אל מול עיניו התמהות ללא שום סיבה טבעית. ומן האדמה זלגו פנימה גדודים של צפרדעים ממינים שונים ומגוונים. מקפצים, מנטרים, כה וכה, שמים פעמיהם פנימה תוך הבית דרך הפרוזדור הארוך. משהגיעו להסתעפות החדרים התפצלו למיניהם, כמו פקודות. כולם, אחד הולך לחדר זה והאחר הולך לזה, כמו חיילים שפורצים למתחם בפלישה מתואמת. ממש חותרים למגע. כל מין בחר לעצמו את היעד, אם לחדרי שינה, למטבח או לסלון. עבדול הביט בהם בזעם, רוקע ברגליו, רותח על האורחים הזרים בביתו. לא מבין מי פיקד על הגדודים האלה, מי נתן הוראה להתפצל לפי מיניהם, לפי שימוש החדרים. יש צפרדעי מטבח, יש צפרדעי חדר שינה. אך נראה שהצפרדעים לא מתרגשות מזעם המארח. עמדו מולו בשלווה, מסתכלות לעבר פניו במעין חיוך לעגני, פורצות בריקוד צפרדעי עליז, מקרקרות בקול עצום. והעניין היה אמור להזכיר לו את ההתעללות ביהודים, בעת שהוא דרש מהם לצוד לו כל מיני שרצים,
סתם ככה, רק כדי להתעלל בעבדים. הייתה לו לראות בהנאה את היהודים מתאמצים להתגבר על הגועל הטבעי מפני שרצים כאלה. כעת גדשו הצפרדעים את משכנו כאומרות, לך, רצית מן היצורים האלה? הנה, קח ותשבע נפשך. הצפרדעים פזזו בדירתו בעליצות, טיפסו על הארונות, על השולחנות, חדרו בכל מקום בבית. וואי, להקות שלמות. היוו להם למשכן קבוע, בזיקי השמן המקובעים בנברשות הקריסטל היוקרתיות, מונעות כל אפשרות לעלות אור בבית החשוך. עבדול כרים מתרוצה סביב עצמו כשכל, לא הצליח לסלק אפילו צפרדע בודדת אחת בתוך ביתו. אבל אחת צדה את עינו. אי אפשר לא להתייחס אליה. היא בחרה לקיים מסע דילוגי מרהיב, הלוך ושוב לאורך הפרוזדור הארוך. זאת שייכת לאולימפיאדה. המראה הזה הכעיס אותו. חצופה, צאי מביתי, צרח בקול היסטרי. בהתקפת טירוף מהיר לדלוק אחריה תוך כדי נפנוף בלתי פוסק במגלב הרצחני. הרגליים תופפו במהירות אחר היצור הנמלט, כמעט שהשיגו, אלא שאז חדרה הצפרדע אחרת גדולת ממדים אל מסלול ריצתו, השתרבבה בין רגליו וגרמה לו למעוד ארצה כשאפו נמחץ ברצפת השיש הקשה. במאמץ ניכר ישב על הקרקע, משמש את האף הדואב, זב הדם, זעק לעזרה. איש לא שומע, הצפרדעים הקולניות החרישו כל קול שנשמע באזור. הרי משה רבנו מהצעקות של הצפרדעים היה צריך לצאת ממצרים בשביל להתפלל לשם, הוא לא יכול היה לשמוע את עצמו. לאחר שהתאושש מעט יצא החוצה לרחוב, ברגליו בוססו ברפש, שרוח. כל אדמת מצרים הפכה לעיסה דביקה עשוית תערובת, עפר, בשר שרצים ממוסמס, גועל עצום, לא היה מנוס. עבדול כרים עמד והתבונן סביבו, הצפרדעים התמקמו לרבבותיהם בכל מקום אפשרי, צווחים בקורם. הרעש היה היום בלתי נסבל, מאיים להוציא אדם מדעתו, אי אפשר לחשוב על מנוחת צהריים או שינת לילה. זה נועד להזכיר למי שרצה את שאגות המצרים כשהעירו את היהודים עם שחר לעבודה, מידה כנגד מידה. הצפרדעים הרעישו בעוצמה כה גבוהה עד שאי אפשר היה לדבר עם איש, לא הייתה הפסקה, גם לא בשעות הלילה. הרעש עלם באוזניים ללא רחמים, קולות הקרקורים הגוברים גרמו לתמותה רבה בקרב הקטנים ובני הנוער שלא יכלו לשאת את הרעש הנורא שהיכה באוזניהם ללא הרף. מחמת השעון הנורא לא יכל עבדול כרים לדבר עם חבריו. ככל שרצה להגיד משהו נאלץ לפתוח את פיו כדי לצעוק. והצפרדעים חיכו לרגע הזה, בזינוק מהיר נכנסו לתוך הפה שלו. בטרם הספיק להבין מה קרה, כבר התמקמו בתוך הבטן כמקהלה קולנית וצוחקים קוקי קוקי. הראש שלו כאב, קרקור, הצפרדעים עלם באוזניו כאלמות פטישים, ניסה לאטום אוזניו עם בלי של סמרטוטים, תחב את הזרת ואת הזה ואת כל האצבעות, והוציא אותם משם בחלחלה, כי מחצה שם איזה יצור רך שנכנס לבפנים. גם הרעש בבטנו איים להרוג אותו. הקרס, הגלגלה כפצצה קצב ריקודן של אורחי בטנו. הדבר הציק לו מאוד, ברוב ייאוש קמץ אגרופים בעלם בבטן בחוזקה. מעוצמת המכה התקפל לשניים, והצפרדעים שכפלו את עצמם בפנים, כי כל פעם שהורגים אחת מביאה 600 בפנים. המשיכו בקרקור העליז, יא בביי. עבדול, לא מצאת על מי להתעסק. מתוך ייאוש ותסכול חיפש מקום שיוכל למלא את נפשו מהיצורים המרגיזים, לתת מעט מנוחה לגופו העייף העומד לכרוע מחמת חוסר השינה. נצנץ בו רעיון מקורי, בור המים הגדול שהוא רוקן אותו מתחולה לאחר מכת הדם, זה המקום הבטוח. בתוך מעבי האדמה, אטום מכל מיני זוחלי עפר, לשם הצפרדעים ודאי לא הגיעו.
צפרדעים לא אוהבות בטן של אדמה חשוכה, ככה הוא סבר, בהיגיון. נטל עמו מזרון, משתלשל עמו לתוך הבור העמוק והאפל, מקפיד לסגור מעליו את המכסה האטום, השליך את המזרון קרקעית הבור, חלץ נעליים וגרביים, נשכב בהנחת רווחה. כמה טוב שיש מקום שצפרדעים לא אוהבות. לא הספיק לישון הרבה זמן, ויצורים לחים בעלי רגליים תופפו עליו, והזדחלו מתחת לבגדים, מפרישות על גופו ריר צפרדעי עבה. עבדול כרים נבעט מתוך השינה והחל לזעוק בקולי קולות, אבל קריאות מאות הצפרדעים שגדשו את הבור החרישו את זעקותיו אלה. ברוב ייאוש החליט לנעול את הנעליים ולצאת החוצה. אולי שמה יתאוורר קצת, אבל קודם לגרוב את הגרביים. החזיק בראש הגרב והביט בעיניים בועטות. כל הגרב מקפצת באוויר. הפך את הגרב, נסה לשפוך בייאוש, את התכולה היא רקרקה החוצה. אמנם כולם יצאו משם, אך זה היה כדי להיכנס מהצד השני. סוף סוף יצא לרחוב, חשב ללכת לארמון לפגוש חברים, חרטומים, לבקש שיסלקו את היצורים הנוראים שעשו סדר בעולם. בדרך פגש אותם חוזרים מהארמון בראש מורד, מחזיקים בבטן המקפצצת, סדרת קולות עמומים בוקעים משם ברצף. ביקש מהם הסבר, איך הגיעה המכה זו. הבושה הייתה גדולה, הם סיפרו לו, כשהם חוסמים את הפה שלא יפלשו לתוכם צפרדעים. פרעה ישב על כיסא המלכותי, לבוש עוד בהדר, זימן אליו את כל גדולי המלכות, פתאום פלשו לארמון להקות של צפרדעים, ונכנסו מבעד לרגליו אל החלוק, משם חדרו לתוככי גופו ויצאו בחזרה מלמעלה דרך הפה שלו. צפרדע אחת החלה צועקת מתוך הבטן של פרעה, וכל הצפרדעים שהיו בבטן ממש ענו לה במקהלה. מי עשה את זה אתה יודע? מוניוס! משה עשה את זה בציווי האלוקים. איי. שמענו את הצפרדעים שואלים מתי נצא מכאן, והחברות אמרו עד שיבוא בן עמרם להתפלל עלינו. למרבית הפלא התנפלו צפרדעים בראשונה על המלך, פיצוי על מכת הדם שלא לקה בה, ורק אחר כך עלו והציפו את כל מצרים. יודעי דבר סיפרו שבעצם רק צפרדע אחת עלתה מן היאור, שבאו להכות ולהשמיד אותה, ניתזו ממנה מאות צפרדעים מכל מכה. כל הגדודים האלה נעמדו על גדת הנילוס וזעקו בקול מחריש אוזניים, לעומדים מרחוק היה נדמה כי שומעים את זעקתן של הנשים העבריות בשעה שהבנים שלהם הושלכו למים. איש לא הבין כיצד זה עלו רבבות צפרדעים מנהר הנילוס, שמעולם לא כיננו בו צפרדעים לפני כן. למרבה הפלא הצפרדעים האלה היו נשכניות ותוקפניות במיוחד. המוני מצרים נזקקו לטיפול רפואי עקב התנפלויות אלה. התופעה יותר שכיחה הייתה בבתי הכסה. איך שנכנסו לעשות גדולים, טוז, נכנסו להם משם, יא חביבי מה שהם עשו להם. במקביל הסתמנה תופעת נחשים ארסיים שהציפו באלפים את הארץ ותרמו את חלקם להמתה המונית. זה מה שאמר פרעה, ויסר מעלי רק את המוות הזה. יא בביי. הנורא מכל, חיות ים טורפות יצאו מהנילוס, גם הם ואכלו בתושבים. אישה מצרית רצת מהבית אל הרחוב מבוהלת, לא מסוגלת לדור בכפיפה אחת עם אלפי השרצים. מחזה הימים של אלפי צפרדעים קפצים בתוך הבית שלה ועושים כבשלהם, הימם אותה. היא ברחה אחוזת בעלה כל עוד רוחה בה. תוך מנוסה הבחינה בצפרדע גדולת במדים הקרבה לפניה, נעצרה כמשותקת, העיניים בתדהמה. זה לא הייתה צפרדע רגילה, זה היה קרוקודיל, תנין ענק שצעד לעברה באיטיות מחרידה, פוערת לו ענק, אוסף טורי שיניים חדות משוננות כמסות. פיה נפער באלה, צווחת אימים נפלטה ממנה. הצווחה האחרונה על האדמות, חותמת מסדרת הצווחות על בנות ישראל שהיו משועבדות תחת ידה.
ולא פעם נפחו נשמתם לכל צחוקה אכזרי של המרשעת הזאת. כפועל יוצא, מכל האנדרלמוסיה הנוראה הזאת, נוצרה תופעת רעב כבדה. מלבד התכונה המוזרה של הצפרדעים להשחית תבואת השדה, ותמותת בהמות רבות מחמת הצפרדעים שחדרו לקבתם, הרי שגם מי שכבר הצליח להשיג דבר מה, התקשה לאכול. אי אפשר היה להדליק את התנור, אי אפשר לאפות, אי אפשר לבשל. עם הכנת העיסה זינקו עליה גדודי צפרדעים וזללו ממנה בכל פה. המצרי העמום חטף מהר משאריות הבצק להכניס אותם לתנור הבוער. לפחות תהיה לי פיתה. לכאן הם לא ייכנסו, אמר. באופן מוזר ביותר הצפרדעים הבורחות תמיד מכל מקור חום נכנסו לתנור. הסתרעו בגופן הלח על גבי הגחלים הבוערות וגרמו לכיבוי. ריח הצפרדעים הנשרפות עורר בחילה קשה והתפזר בכל העיר, מותיר הרגשה נוראה. הגועל היה עצום. העיסה נאכלה כבצק בלתי אפוי, שהיו בו שאריות נוראות. לא הייתה ברירה, מצרים נאלצו לאכול בצק מגועל ממש, כמו שגרמו ליהודים לאכול לחם צר בידיים מגועלות ביתית. אך בזה לא היה די. מיד לאחר הארוחה העלובה התעוררו לתחיית צפרדעים הספונות בכיכר הלחם, בצעקות וניטורים בכל עוז, נהנים מכל רגע בבטן של המצרי, שהוא נאלץ לקפץ בריקוד משונה בתקווה להרגיע את הקרס המשתוללת. ההפרשות של הצפרדעים גרמו לחיפוש המאכלים. כתוצאה מכך לקו המצרים מחלות זיהומיות קשות, פצעים צורבים פרחו בבשרם, גופם קודח, נזקק לשתייה מרובה, אבל אי אפשר לשתות מים. מכלי המים הרבים קדושים בצפרדעים השוחות בהם להנאתן. לעתים קרובות התבקעו בתוכן מפרישים שובל נוזלי שהעדים את הדם, את המים. מי העור הצלולים הפכו צמיגיים כמו ג'ל סמיך, עקב התמוססות השרצים במים. המצרים נאנחו מרה. הצמאון הנורא הזה לא מספיק היה לנו במכת דם, מה נשתה? כל מאגרי המים, מקדים, כוסות השתייה, כל מלא צפרדעים, קטנים קטנים, בינוניים, גדולים. המים עצמם הפכו להיות צפרדעים. אנשים רצים ברחובות אחוזי תזזית לחפש מחסה מהיצורים המבחינים. והצפרדעים נכנסים לתוך בגדיהם, מהדסים בחדוות גיל, ממש יצורים עליזים. איך נכנסו לבגדים? הבגדים אטומים. צועק מצרי שמן, מנסה לנער מעליו אלפי יצורים שחמדו את מצעו השומני למקום מרגוע המוני. הסתכל במפלי שומנו, נוטפי הזיעה, טיפות הזיעה הפכו מיד לצפרדעים פזזות. אני ארוץ להתקלח, אמר השמן. אכול עקיצות הגיע למקלחת. בזרועות חסונות הניף את חבית המים הענקית מעל ראשו, מקווה שהנוזל יחטא אותו מהשרצים, ומתוך החבית זרמו אלפי צפרדעים חדורי תזזית. אוי אוי אוי, הצפרדעים הפכו להיות שיחת היום. מאיפה צצו כל המיליונים? יודעי דבר סיפרו בחשאי שהצפרדעים יצאו מהנילוס. לא יאומן, איך מהנילוס? מעולם לא היה שם צפרדעים. ושוב נוכחו כמה אפס אפסים האליל שלהם, הנילוס, והוא מוכה פעם שנייה. מקום לשבת לא נותר. הכל ירוק מקפץ וקולני. חודרים מבעד לסבכות הרשת הצפופות. מחסומי שרצים שהוצבו ברחבי הארמון למנוע חדירתם הצפויה, שמו ללעג את המשחות והתכשירים המגוונים שדוחים שרצים, שנמרחו על כל הגופות בארמון המלך. רחובות העיר מלאו רפש מפגרי השרצים, נימוחו מחמת שלהי הקיץ הקשים. רק על המיטות הם לא עלו משום מה.
משאירים את העונש המר הזה למלך באופן בלעדי. המראות היו קשים מאוד לכל המצרים. גם עבדול כרים לא הופלה לטובה בעניין. אך את האפיקורוס הזה ואת יתר חבריו לא עניין שום דבר. מלבד להתקומם בצורה בלתי מתפשרת מהרעיון להאמין במשה רבנו. לא. משה הוא מכשף. אנחנו לא מאמינים בכוח עליון. אז מה אם הוא הביא צפרדעים? גם התינוקות שלנו יודעים להביא צפרדעים. כך דרכם של רשעים מאז ומעולם. יודעים רשעים שדרכם למיטה, אלא שיש להם חלם על כסלם. אחרי 7 ימי ימים, נשברה העקשנות של פרעה. משה ואהרון התייצבו לפניו על פי בקשתו. המלך לחוץ מאוד. הצפרדעים בבטנו השתוללו במרץ, ולא נתנו לו מנוח. הוא נורא חושש שמה התפגרו השרצים האלה במעמקי קרס. אשלח את היהודים, בתנאי שתוציאו את הצפרדעים מבטני ומבטן בני עמי, שלא ימותו שם. ככה הוא דורש ומתחנן. פרעה משמיד בכוונה בקשה על השרים. נוח לו שהצפרדעים יפזזו בבטנם, כדי שהוא יהיה עליון על גביהם. יודע אני שצריך לזה זכות גדולה. ממשיך פרעה בתחנונים. אנא, התפללו שניכם, גם אתה וגם אהרון יחד, שתסור המכה הנוראה הזאת. אין צורך בכך, משיב לו משה רבנו. אדוני שומע תפילת כל פה. די שאחד מאיתנו יתפלל, ברצון יראה ויעשה. ואנחנו נבקש גם על בטן השרים, מוסיף משה הערה רבת משמעות. תגיד לי בבקשה, מר פרעה, מתי אתה רוצה שיסורו הצפרדעים? גביני פרעה מתכווצות. הוא לא רגיל שמדברים איתו פשוט וישר, דוגרי, מה שאומרים הערבים. השיטה של אנשי הרשע מאז ומעולם זה לחשוד בכל אדם שמא רמיו כמוהם. פרעה חושב בליבו, כנראה שכוח הכישוף של המכה עומד לפוג היום. לכן הוא שואל אותי, מתי ברצוני שתסור המכה? הוא בטוח שאני אגיד לו עכשיו. ואז הוא אמר שהוא מסיר אותה. ככה הוא תובע את מסקנותיו. אני אערים עליו. ברצוני שתתפלל היום שהמכה תסור מחר. אומר בביטחון עצמי. ומשלח מבט ערמומי לבחון את משה רבנו. בטוח שהוא הצליח להביך אותו. בתשובת משה מותירה אותו המום. נייחה, כי דברך יהיה. כבר היום אתפלל עליך שהצפרדעים יסורו ממך רק מחר. המלך נרעד, עוד יום שלם יפזזו היצורים האלה בבטני. יא בבבבבבב. מה קרה אחרי המכה? למחרת בבוקר יצא עבדול כרים לאמוד את הנזקים בחצר. אבל ההמשך יהיה מחר. הרי אני מכוון לקיים מצוות חכמים. רבי חנניה בן עקשיא אומר, עושה הקדוש ברוך הוא כל ישראל לפי כוח ריבונו תורה ומצוות, שנאמר אדוני מעשה גדול תורה ויד